צ'ירס. ערב נורא מיוחד שהתגבש דרך הערבים של המונה, כי ככה הכרתי את שירה, ושירה הכירה את מיכל, ואז אני הכרתי את מיכל, ואיכשהו אז ערב, פתאום, נכון, אני רואה את מיכל, פתאום כזה דיברנו, אמרנו אולי נעשה איזה איחוד כוחות, ואז גם נוגה ומיכל גולדשטיין הצטרפו, שזה בכלל הפך לחגיגה. מצפה לנו ערב ממש יפה, וממש מעניין. Good.